עכשיו אני אצליח ולא יעזור לכם בית דין. כל מי שלא מאמין בי, בבקשה אני אלמד אתכם איך זה. אני גדלתי בשכונות הכי קשות של באר שבע. נדלק. עכשיו אני הייתי בדלת. צלמי. יאללה יופי. חבתיקי בהרבו מוק. בבקשה. עכשיו עושים ככה. נתקע משהו. בן כלב אחד. תראי, אפשר לעשן ככה. יאללה, תביא לי את הסיגריות מהאוטו. יאללה. אני צריך לקבל ביטוח לאומי על זה. מה הקטע, יאללה. אני אסדר, יאללה, באר שבע. אני אסדר. עוד הפעם. יאללה. בגלל שזה כחול, זה לא אדום, בגלל זה אני אקנה את האדום. טוב. אבל יש בזה אדום, את רואה? באר שבע. עושים ככה. ניסיון שני, טק 2. איזה טק 2? טק 10. אחרי ניסיון עשירי אני התחלתי לצלם אותך. עשה לי כאב בטן מהצחוק. וואלה, מ-11:15 אני רוצה סיגריה. וואלה, זה יגרום לי להפסיק לעשן. טוב מאוד. עכשיו תראה, זה יפיץ צמר, אני אבש את כולם. נותק הקשר עם החללית. הנה. אבו רבא כמניאק. תוע עליך יא חרא. מניאק. כפם. תראה, מה זה? בוא תשמע איתי קילו. יאללה, אני אוכל ממתקים.